pas quand selon quoi. בוא אדוני ראש הממשלה, אנחנו נסביר לך מכאן. השולחן הזה מסתובב, הראש מסתובב מסביב לחולה. כל פעולה שצריך לעשות ברדיותרפיה הוא יודע לעשות. כולל רדיו סרג'רי, כולל הקרנות לגושים בחזה. יש פרופרות אקסרי אורתוגונליות כאן, מקולטים שדיוק סאב מילימטרי, דיוק בידוש של פול, כן, אבל זה הוא מבין מהר מאוד, אבל אחר כך השאלה מה יש ומה טופל. הוא גם רופאים, גם אחיות, גם עובדים סוציאליים, גם פסיכולוגים. מעבר לחלק הטכני, יש כאן בני אדם. יש מספיק מומחים, יש מספיק רופאים שיכולים להפעיל את הטכנולוגיה. אנחנו כרגע במאבק מקצועי, יש מחסור ויש בעיה בהכשרה, ואנחנו עובדים על זה, יש לנו בית ספר לאומי שהקמנו. ואיפה בית הספר הזה? בשיבא. אי אפשר שיהיה גם פה איזה מחלקה? אנחנו עושים. אנחנו מבשרים שיש לנו מכשיר הכי טוב, אנחנו 4 שעות מכשירים את החולים, ואתם צריכים לדמיין לעצמכם כמה החולים מאושרים. אתם לא יכולים לתאר לעצמכם. לי עושה כל יום, פותח לי עוד קורונריות חדשות, שאני רואה אותם שמחים ושקטים ושלווים ליד הבית. אני חושב שזה יוצא מלכה, זה נהדר. עכשיו צריך לראות למה זה לא משוכפל יותר.